כן, אנחנו היינו בתוך הספר שערי תשובה, שערי העבודה לרבנו יונה, באות מ"ו, וראינו שיד כל ישראל שווה בעבודה. אין אצל הקדוש ברוך הוא משוא פנים, זה גדול, זה קטן, אדרבה אל זה הביטו, אל אני ונחי רוח וחרד על דברי, שוועת עניים אתה תשמע. זוהר הקדוש, תפילה לעני כי יעטוף, התפילה הגדולה ביותר, יותר מתפילה לדוד ויותר תפילה למשה, הגדולה מכולם תפילה לעני. וראינו שגם לגבי העבודה בבית המקדש, כל ישראל היו שווים מחצית השקל. העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. טוב רבה. אף פעם אינני מרגיש מעל מישהו אחר. תמיד אני יודע שמיני ומנך התקלס אילה. אני ואתה ביחד מרמים את הקדוש ברוך הוא, מרמים את שמו של הבורא יתברך. כמו שאמרנו, שלגבי עניין של תפילה במניין, אפילו יהיו פה 9 הצדיקים הגדולים יותר שהיו מעולם ועד עולם. האדם הראשון, ואברהם אבינו, ויצחק ויעקב, ומשה ואהרון, ויוסף ודוד. כל אלה יהיו, אבל אם חסר אחד, אפשר להגיד, לא קדיש ולא קדושה, לא ברכו ולא קריאת התורה ולא ברכת כהנים. למה? כנס יהודי אחד, חרבת, הכי פשוט, סירי נכנסה שכינה עמו. מה אתה רואה? השלמות של עם ישראל היא שלמות אחת. כל אחד משלים את חברו. אף אחד לא יכול לראות בעצמו גדול מן השני. דע לך. אדם שמגביה את עצמו, השם משפיל אותו, משפיל גאים. אבל איך אומר הרמב"ן? השפל עצמך וינשאך המקום. אדרבה. כמי שמשפיל את עצמו, דווקא זה אדם שהשם מגביה את קרנו למעלה. הקדוש ברוך הוא שונא את אלה שהם גאוותנים. כמו שעוד מעט אנחנו עכשיו, רשעתי תורה, שבת הזאת, מתן תורה. איזה הר קיבל תורה? דווקא הר סיני. למה תרצדו נרים גבנונים, הר חמד אלוהים לשבדו? הגמרא מביאה שכל העניין של גאווה, לאלה שגאוותנים נקראים בעלי מום, שנאמר למה תרצדו דרים גבנונים, פה כתוב גבנונים, שם כתוב או גיבן או דה כותב ולול בעינו, מה זה גיבן? זה מום. אדם שהוא גאוותן זה מום. אז אתה בעל מום. הקדוש ברוך הוא אומר במזבח, מום בם, מום בם, לא ירצו, אל תביא אותו לקורבן, לא ירצו לקורבן אישה. מי השם רוצה? את אותם אנשים שלמים והם ענבים, כן? הקדוש ברוך הוא לא אוהב את הגאוותנים. ולכן שם כתוב שכל הערים באו וכל אחד אמר עליי תינתן תורה, אני גבוה, אני חזק, אני זה. אבל הר סיני לא אמר מילה, ודווקא עליו ניתנה תורה. כן? אך עמד אלוהים לשבטו. שם ניתנה תורה על הר הזה שהוא נמוך. וזה באמת אמרנו פעם נפלא בשם אחד הגדולים, הוא שאל שאלה גדולה. הוא אמר איך זה יכול להיות? משה רבנו עליו שלום. כשהקדוש ברוך הוא אמר לו לבוא להוציא את עם ישראל ממצרים, הוא הסכים או לא הסכים? לא הסכים. שלח לביאת תשלח, גם מתימול, גם משלשום, גם מאז דבר חלב דרך החסל אמרו שיש פה חשבון ששבע ימים רדף אחריו כביכול לבורא. וכל פעם הוא דוחה. עד שהסכים. אבל כשאמר לו הקדוש ברוך הוא לבוא לקבל את התורה בהר סיני, עלה מיד. איך עלה מיד? למה לא עשה גם פה ענווה? לא, אני לא ראוי. מה יותר חשוב לו? לתת תורה או להוציא את עם ישראל ממצרים? בואו נעשה חשבון. אם הישראל יוצא ממצרים לא מקבל תורה, שווה או לא שווה? שערו שם, אל תצאו. הרי ככה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שפגש אותו בסצנה. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. תעבדון, תעבדון נון. בסוף יום ה-50, נון 50, תעבדון את האלוקים. כל מטרת ישראל בצאת מצרים כדי לעבוד את קבל תורה בסיני. לא, לא שווה כל היציאה. מה שווה יציאה ממצרים? לא שווה כלום. אז עיקרה מטרה הייתה לקבל תורה. נו, אז מתן תורה הרבה יותר גדול מלהוציא מצרים. אז איך שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו להוציא את המצרים ממצרים? שעה ענווה. שהגיע, אמר לו, תעלה להר ואתה עלה אליי, ישר עלה. תגיד, לא, מה פתאום, שלח נביא יד תשלח, למה לא אמר? אומר, זה הפשט, משה קיבל תורה מסיני. למה, מה זה מסיני? משה קיבל תורה בסיני, מה זה מסיני? אומר משה רבנו עשה חשבון. קיבל תורה מסיני. איך הוא הסכים לקבל תורה? הוא למד מסיני. רגע,
למי השם שם תורה, נתן תורה לזהר? על הכי נמוך. מה שבעה מכאן שהשם תורה נותן למי? להכי נמוך. אני לא מוצא בעולם אחד יותר נמוך ממני. אז אני עולה. הבנתם איזה חשבון? פעילי פלאות, היה למדן. רואה איזה חשבון עשה? אין יותר נמוך ממני. מה? זה משה רבנו. זה משה רבנו. מדברנה דעמי. מה זה מדברנה? בערמית? מנהיג. מדברנה מדבר. מדבר כולם דורכים עליו. משה רבנו, אני כאן בשבילכם. דדרכו עליי. היה אני בשבילכם. זה מנהיג אמת שמוכן לתת את צברו ולתת לציבור לדרוך על צברו. מחייני נמי ספרך אשר כתבת. זה ענבה. זה התבטלות. הוא לא בא בשביל להתנשא על העם, אני רוצה להיות מלך, אני רוצה למלוך, אני רוצה להיות בגובה שאתם תפרנסו. מה פתאום? לא חמור אחד מהם נסעתי, איך אומר שמה? לא חמור אחד מהם נסעתי, אפילו שבאתי בשבילם מבית יתרו, לא לקחתי חמור משלהם אלא משלי, לא נהניתי מהם כלום. תראה, זה מנהיג. היה מגיע לי בתור מנהיג. כלום! לא נגעתי בשום דבר. כמו שסוף שמואל הרמתי, ותשובתו הרמתה. שם... איך כתוב שם? שם ביתו? שכחתי את הפסוק. זכור דבר על עבדך אשר חלת, אני לא זוכר. אבל שם הפסוק שבתו רמת, שם כל מקום ביתו עמו. לא נהנה מאף אחד אפילו מאומה. זה הגדולים הללו. לא היו צריכים שום דבר. היה התבטלות מוחלטת למען עם ישראל. לא ביקשו שום דבר לעצמם. זה הדבר שהשם הקדוש ברוך הוא יתברך, השתפח שמו לעד, אוהב הכי הרבה. אה? כתוב שם, איך כתוב הפסוק, לענבים, ולענבים ייתן חן, ולענבים ייתן חן. ונוח מצא חן בעיני השם. מה זה חן? הבעל שם טוב הקדוש אומר שדבר זה אין בשכל האדם להבינו. מה זה חן? למצוא חן בעיני אלוקים. זאת אומרת, אין בשכל האדם להבינו. אבל אפשר קצת להבין. קצת להבין אפשר. לענבים ייתן חן. אדם שהוא ענב, ודאי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. יש לו חן גדול. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאנחנו לומדים תורה, לא נתפאר בפני אחרים, אני מעליך, אני לומד תורה. פעמים זה אפילו לא בדיבור, זה בהרגשה. מי הוא בכלל? הוא לא לומד. לא, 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 לא. לא, לא אח שלי, לא נשמה. בחיים לא. אישה, זכותה גדולה. איזה מעלה גדולה יש לי אישה שבעלה לומד תורה. אי אפשר לתאר בשכל אנוש. מה זה הנשים הללו שזוכות, ששוכות בעליהן למדות תורה? זה ניסיון קשה, זה לא פשוט. שבת בבית כל היום, עד שבעלה בא גם הולך עוד הפעה. והיא עם הכביסות, והיא עם הכלים, והיא עם השטיפות רצפה, והיא עם הילדים, וזה מושך לה את הסמנה מפה, וזה משם, אמא, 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 אמא. מה עם אבא? אין אבא, אבא לא פה. ניסיון גדול, זה הקרבה גדולה. איי, איי, אישה כזאת שזוכה שבעלה לומד תורה זה מעלה גדולה. אבל לפעמים זה יכול להיות חלילה גם לא בסדר. למה היא מתפארת על מישהי אחרת שבעלה לומד והיא בעלה לא לומד? היא לא שולחת אותו. לא צריך להרגיש אף פעם מעל מישהו אחר. אין לדעת את הניסיונות ואת הקשיים ואת מה שיש לכל אחד בתוך הבית שלנו. אף אחד לא יודע. אנחנו צריכים להשתדל, לנסות, לפייס ולשדל את האנשים שאנשים יבואו ללמוד תורה ואת האנשים שישלחו את בעליהם. אבל מכאן בא לבוא ולדון אדם, למה ולמה, למה יאמרו הגויים? צריך לדעת, תהיה לי נוח, תהיה אדם נוח, תהיה אדם, אל תביך, לא לתת לאנשים להיות מובכים, להרגיש לא נוח. צריך לדעת, כן. עזבו אותי, ממני אל תיקחו דוגמה, אני רב, אני צריך לתת לאנשים בראש, למה אתה לא בא לשיעור? אני מה לעשות? לשבור לו את העץ הרע שלו. אחרי זה יגיד לי תירוצים, אני אשמע אם זה תירוץ נכון או לא, אני יכול לנתח, לראות אם מבלבל את המוח או לא. אבל אתה, אני צריך לדעת. התפקיד שלך זה לשדל ולעודד ופה. אתה צריך לדעת שאתה לא צריך לראות את עצמך אף פעם מעל אף אחד. בחיים אי אפשר לדעת מה הניסיונות שכל אחד מאיתנו עובר. לזה צריך תמיד לדון את כל האדם לחב זכות. כן, איך אומר שם התנא ואבות? בהווה דן את כל האדם לחב זכות. מה זה את כל האדם? מה, אני אדון רק את הרגל שלו לקו זכות? מה זה את כל האדם? לא, אני דנתי לו רק את האוזן לזכות, כל הגוף לא. מה זה את כל האדם? ודן, כל אדם לקו זכות. מה זה את כל האדם? המילה נראית קצת לא מסתדרת בראש. אבל מה שחזל אמרו, רבותיי, תדעו לכם, כל דבריהם כגחלי אש. אין חסר ואין יתר.
פעם הגיע מישהו לרב ישר, רב ישר זלמן מלצר, עליו השלום, היה כהון גדול וצדיק גדול, היה בירושלים. אז הוא בא ואמר לו, כך מספר הרב זילבר, שזה נשם ישמור אותו, ואמר לו הרב, אני עשיתי חשבון, שלמה חוזרים בסוף שירת הים בתפילה, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני מחותך קיים לעולם ולעלמי עלמיה. מה אמרנו? שניים מקרא ואחד, תרגום בסיום השירה. למה? כתב הרד"ק, כמדומני הרד"ק כתב שזה בגלל שזה סיום, סיום השירה. אז בגלל שזה סיום השירה, צריך להגיד שמה שניים מקרא ואחד תרגום. וממילא הוא לא מכלל השירה, כי הוא הסיום. אז הוא אומר, אם לפי זה, ראיתם איך השירה כתובה בספר תורה? אריח על גבי לבנה, דיינו, קו, קו, רווח, קו, קו, זה מפה לפה, מפה לפה. אמר לו, אם כן, זה לא צריך להיות כתוב בספר התורה, אריח על גבי לבנה, כי זה לא מכלל השירה. אמר לו, ודאי שזה מכלל השירה, הביא לו ראיות שזה מכלל השירה. אמר לו, לא, אני רוצה שבספר התורה מהיום יעשו אחרת. אמר לו, תגיד לי, אתה משחק באש, אתה יודע מה אתה עושה? הוא לא שמע בקול הרב, הוא לא שמע מה הוא אמר לו, הלך והתחיל להגיד לאנשים ש... לסופרים ש... שעשו ככה כמו שהוא אומר. טיפש, חושב שהוא למדן, הולך נגד כל הפוסקים. כל הפוסקים כותבים שצריך לכתוב. אמר לו הרב, אתה משחק באש. הוא דיבר עם הרב ביום רביעי בלילה, יום חמישי הלך ודיבר עם אנשים שיעשו את זה, יום שישי הלך למקווה, קיבל שבץ בתוך המים. מת. אמר, תראה מה זה, מידה כנגד מידה. הוא בא להוציא את העניין בשירת הים, טבע בתוך המים. מה אדם משחק? מה אתה יודע? מה אתה מתרברב? הרב אמר לך אסור, הרב אמר לך מותר, הרב אמר לך ככה דין. אשתו? מה אתה מתרברב? אני יודע, ואתה למדת מה נהיית מנדה. אמר, כל הראשונים לא ידעו את זה, כל ספרי התורה בעולם תראו אותם כתובים כך. אתה תבוא לשנות? איך אתה יכול לשנות דבר כזה? איך יש לך, איך הרהבת עוז בנפשך אפילו לחשוב על זה? זה מראה על גאווה של אדם. אנשים לפעמים, עלה לו איזה חידוש, והוא שרוצה לשנות את כל העולם בגלל החידוש שלו. אז החידוש שלך לא נכון. אני, החידוש שלי לא נכון, הגאווה שלו. גאוות אדם היא תשפילנו. זה נורא בעיון. לכן צריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו למעשה, כל אחד מאיתנו הוא חצי, הוא חסר. חבר שלי משלים אותי, אני משלים את אשתי, אשתי משלימה אותי, הילדים משלימים אותנו, אנחנו משלימים את הילדים. הרב משלים את התלמידים, התלמידים משלימים את הרב. וזה מה שכתוב, מתלמידיי יותר מכולם. ודן את כל האדם לכף זכות. מה זה את כל האדם? כל האדם, פירושו של דבר, אתה לא יכול לדון כל אדם, אלא את כל האדם. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדון אותו, אתה צריך לדון את כולו. מה זה את כולו? פירושו של דבר. אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. מה זה אומר? אם אתה היית במקום, מה היית עושה? אני, בחיים לא הייתי עושה מה שהוא עשה. נו, אז אני לא יכול לדון דוקא בזכות. לא. ודן את כל האדם, זה לא אם אתה היית במקומו. אתה, במציאות שלך, זה לא דומה למציאות שלו. תסתכל על המציאות שלו. מי ההורים שלו? מכאן הוא גדל. מי החברים שלו? באיזה סביבה הוא גדל? כמה פגעו בו כשהיה קטן? כמה חסריתות יש לו בנפש, מה מצב הפרנסה שלו ושלך, מה מצב השלום בית שלו. אחרי כל זה, אם אתה היית במקומו, בוא נראה מה היית עושה. זה כל האדם. מישהו יכול להיכנס לנעליים כאלה? אי אפשר. ממילא, שתוק, אל תהי דן יחידי, שאין דן יחידי אלא אחד. מה המסקנה? אתה לא יכול לדון אף אחד. המסקנה היא אחד, אי אפשר לדון. מי שאומר שהוא יכול לדון, במילים אחרות הוא אומר, אני אלוהים, הוא כמו פרעו. לי יורי ואני עשיתיני. אתה יכול לדון לבד? אין דבר כזה בעולם. לכן, לא תדון. אל תדון את חברך. מה זה אל תדון? למה לא כתוב, תדון את חברך כשתגיע למקומו? אל תדון את חברך כשתגיע למקומו. מה זה אל תדון? אל תדון, כי אי אפשר לדון, כי בחיים לא תגיע למקומו. ממה התוצאה היא? אל תדון. אומרת, אסור לדון. אז אנחנו צריכים להגיע, רבותיי, למצב שאנחנו לא מרגישים מעל. אלא אדרבה. כי יש קופה הנדרסת, אני מתחת. כל אדם יהיה גדול ממך בעיניך. יגרת הרמב"ן. כל אדם יהיה גדול ממך בעיניך. איזה דבר זה. לדעת להסתכל על כל אדם שהוא יותר גדול ממני. אם הייתי בניסיונות שלו, איפה הייתי נופל, תראה. אני אומר לכם, אני רואה בחורים צעירים, באים לשיעורים, מסתכל על עצמי רגע עם הקוקו שלו, עם העגיל שלו, אני אומר, אני מקומו עכשיו מסתובב בדיזינגוף. הוא בא לשיעור. איזה צדיק. בטח יש לו חברים שקראו לו, בטח יש איזו מסיבה. הרי אין רגע ללא מסיבה היום.
היום זה עולם המסיבות. מסיבה פה, מסיבה. פה זה בגלל ט"ו בשבט. פה זה בגלל זה. סיבה למסיבה, כל יום יש מסיבה. ההוא יש יום הולדת, ההוא היה לו אתמול יום הולדת, אז עושים גם מחר, זה ישרו חג. וכל יום יש סיבה למסיבה, אל תדאג, מוצאים כבר סיבה. ויש מסיבות טבע, וואי, בר מינן. שם אתה יוצא מהטבע לגמרי. מגיע למספר 8, מעל הטבע. כך סמים, ועלית למרום שהביא את השבי, לקחת המתנות. בר מינן, חורבן. הרחוב מאוד מושך. מטורף. אבל מצד שני גם, אנשים כבר סברו, הגיעו למד פה. הגיעו מים עד נפש. הוא מרגיש שסותם לו את האף. כשהוא בא ומריח תורה, בוא'נה, זה משהו אחר לגמרי. זה משהו אחר לגמרי. אבל עדיין הניסיונות הם קשים. והוא מגיע. איזה זכות יש לאיש הזה. כמה השם שמח באיש הזה. כמה אדם צריך להסתכל על האדם הזה בהערצה גלויה. בהערצה גלויה. אז זה צריכים לדעת, רבותיי, ההשלמה שלנו, ההשלמה של אחד לשני, זאת אומרת שאחד יפרגן לחברו. לדעת להעריך גם את המעשים שלכאורה נהיה בעיניך ככלום, אבל לך זה כלום. תראו לעצמכם שאבא, אבא, זה אבא או אהבל, תגידו לי אתם. האם האיש הזה שאני מדבר עליו עכשיו הוא אבא או אהבל? הבן שלו לא הלך עד היום, רק זכן. ופתאום הוא עשה צעד אחד. כולם עושים, אז אבא אומר, מה אתם עושים, תראו איך אני הולך, זה נקרא ללכת זה? זה אבא? זה אבא. בשבילו צעד אחד זה וואו, הוא עשה צעד. אתה הולך, אתה כבר חמור גדול, מה אתה הולך? זה פשיטה שאתה הולך. תראה את הקטן שכזה, הצעד הקטן שלו, כי נער ישראל ואוהביו. הצעד הקטן שלו זה צעד קטן על הירח, צעד גדול באנושות. הוא הצליח ללכת צעד אחד. שהצעד אחד אומר שיבוא גם צעד שני, והשני אומר שיבוא רביעי, ואחר כך זה אומר שכבר הוא ילך כבר בעזרת השם, חי נושא את עצמו. מה זה? זה בגלל הצעד הראשון שלו. אם לא תאריך את הצעד הראשון ותזלזל בו, תדע לך גם את השני הוא לא יעשה יותר. אבא שלא יודע לפרגן לבן שלו, להגיד לו, תשמע, כל הכבוד על מה שעשית, הוא לא יכל להצליח להמשיך. ואני תמיד אמרתי, ילד שהצליח במבחן והביא הביתה אבא, הבאתי מבחן. 10%. 10%? 10 שאלות, שאלה אחת נכונה, הכל איקס. הוא הצליח או לא הצליח? הוא הצליח, 10%. מה אבא בוחר לראות? את התשע איקסים. איזה ילד. רע מעללים שכמוך, בן נעבת המרדות. בדיוק כמו אמא שלך. מכירים את המשוגעים האלה? למה עשית ככה? בואי נה, אתה הצלחת 10... אתם יודעים מה אבא כזה עושה לבן שלו? הוא בטוח שאבא לך פוצץ אותו. אתה הצלחת 10%. אתה יודע מה זה 10%? זה 10 מתוך 100. זאת אומרת, שאם תתאמץ עוד יהיה לך 20. הילד הזה קיבל עידוד. אבא מאמין בי. עידוד מלשון עוד. אתה רוצה שיהיה עוד? תעודד. פעם הבא הוא בא? אתה עלית ב-30-40%. רבותיי, ילד כזה תוך תקופה קצרה מביא 100 כמו כלום. אבל אם הוא בוחר לראות את החסר ואת הלא טוב, חכם, ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. תסתכל את החצי המלא. למה אתה מסתכל על הריק? מה כן הצליח? מה הוא כן הצליח? רבותיי, וזה לא רק כלפי אחרים, וכאן זה הכי קשה. בואו נלך הרגע כלפי עצמנו. שאתה נכשלת. ב-90% והצלחת 10%. איך אתה מסתכל על עצמך? עזב, עזב, עזב. עזב, תמיד הזה שאני דפוק, עזב. לא יצא ממני כלום בחיים, עזב, עזב. מדגש דיר על החיים שלו. הוא לא מאמין בעצמו, והוא לא נותן לעצמו גם צ'אנס לעלות. תחפש את הנקודה הטובה, איפה אצלך, מה כן הצלחת, ואיתה תטפס. אי אפשר לטפס מהרע. הרע, רבותיי, מוריד את האדם למטה. אתם יודעים, כשמשה רבנו, אחרי חטא העגל, משה רבנו הרחיק את העול שלו מחוץ למחנה. אתם יודעים מה כשבחור אמר לו? אמר לו, כשבחור, תראה, אני התרחקתי, אתה התרחקת מהם. מה יקרה להם? הם התרסקו. מה אתה עושה? תתקרב אליהם. אתם מבינים על מה אני מדבר? זאת אומרת, יש מצב שבן אדם, הוא מעד, הוא בן אדם. יש הורים שילד שלהם עכשיו בן 8, 7, 6, גנב. עשה מעשה נורא והיום, ההורה רואה את זה כדבר נורא והיום. בן שלי גנב! ילד בן 6, פתח את הארנק שלה ולקח 200 שקל. אני לא יודע, יש כאלה לא על מה כואב להם יותר, על ה-200 שקל או על הבן שלהם, לא יודע. יש כאלה שלא אכפת לו מהבן שלו, לקח לי 200 שקל, שבור לו את הראש. יש אחד שכואב לו על הבן שלו, למה הוא יהיה גנב? אבל לגום הוא לא חכם. תדעו לכם רבותיי, ילד בגיל קטן לא יודע להבדיל.
אין לו שום מושג מה זה שלי ומה זה שלך. מבחינתו הכל שלי. הרי אלו שלו. של אבא שלו זה שלו, של אמא שלו זה שלו, של אח שלו זה שלו, של השכן זה שלו, הכל שלו. אחד הטעויות הכי נורות, גנב, תבייש לך. הרגת את הילד, התבעת לו תווית של גנב, הוא יהיה גנב באמת. אבל אם אתה תבין אותו, אתה צריך רק להסביר לו מה. שמע צדיק, אני מבין שאתה רצית כסף, אבל צריך לדעת שבדבר שלא שלך לא נוגעים, לא רשות. אבל אתה ילד טוב. אבל אתה ילד טוב. זהו. ידעו לכם, מי שלא יבין את הבסיס הזה, שילד לא מבין, ואפילו הכי טוב לא לדבר איתו בכלל. אם לא תדבר איתו בכלל, זה הכי טוב. אתם יודעים למה? כי איך ששואלים, איך הכסף נעלם? וזהו. אתם יודעים מה קורה לילד בתוך הבטן? נהיה לו עכשיו בתוך הבטן מצפון. וואי. עצם ההתנגדות הזאת שיש לו בתוך הבטן, שהוא מבין שמשהו פה לא בסדר, זה הבניין שלו. אנשים לא מבינים כלום. מה הוא עושה? דבוח את העצמות! אתה ראית בכל הזה? מה אתה עושה? הילד הזה יהיה גנב. הילד הזה יהיה רע. הילד הזה מבין שהכל זה מקל. אתם יודעים? אחד ההסברים על משה רבנו. למה משה רבנו נענש על חטא מי מריבה? שהוא יקע בסלע במקום לדבר על הסלע. מה קרה? מה קרה שם? מה העונש הגדול? יש הרבה הסברים. אחד ההסברים הוא... וישמע יתרו כהן מדיין. בוא נגיד לכם, פירוש נפלא. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה. פרשת שבוע. כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא אדוני את ישראל למצרים, ויחד יתרו על כל הטובה וכו'. מה היה עם יתרו? מה קרה? מה הוא שמע? מה הוא שמוע שמה הוא בא? מה קרה לו? ראיתי אחד ההסברים, לא זוכר מי זה, הוא אומר ככה, תשמעו איזה יופי. הוא אומר, הרי יתרו היה במצרים, הוא אחד משלושה היועצים של פרעה, יתרו איוב ובלעם. נכון? ויתרו, כשהוציאו את כל הגנזים של יוסף, שהוא הצבאי, יוסף ויוסף הרי אסף את כל מה שהיה במצרים, כתוצאה מהרעב, שהוא היה בכל העולם גם כן. כל העושר של העולם הגיע למצרים. טוב? בתוך הדברים שהוציאו, הוא ראה את אותו מקל, את אותו מטה שהיה מאדם הראשון, והגיע עד פה שהיה חקוק עליו, דצח עדש באחב. מטה של סנפרינון. זו אבן שהיה ממנה עשו את הלוחות. זה כמו יעלום שאי אפשר לשבור אותו. לקח אותו יתרו, אמר, מה זה עושה אצלכם? תביאו לי. לקח אותו הביתה ונטע אותו בגנו. כשבא משה רבנו וראה את בנות יתרו על הבאר, שהרועים באו ועשו להם צרות ונתנו להם להשקות את הצאן, אז משה רבנו הושיע אותם והשקע את צאנם. ואז יתרו שואל אותה, מדוע מיירתן בו היום? אז אומרים לו, איש מצרי, איש מצרי צילנו וגם דלו דלה. ויאמר, איו, איפה הוא? כי אין לו ויוכל לחם. אין לחם אל האישה, כי עם הלחם אשר הוא אוכל. בא משה, אמר לו, יתרו, תראה, אני מוכן שתהיה חתן שלי. יש לי בת שקוראים לציפורה מאוד יפה, והיא גם רוצה אותך. היא רוצה אותך. אבל אם לא נותן אותה לאף אחד, אלא אם כן, הוא מצליח להוציא את העץ הזה, לצח חדש באחד מהגינה שלי. כל מי שבא לפה רצה את ציפורה, עשה, הביא בובקט, לא יוצא. משה רבנו אמר, בא, עושה לו ככה. זה? איך הוצאת את זה? אי אפשר להוציא את זה. זה היה המטה. ועם אותו מטה, משה רבנו עושה את כל דן, צפרדי העקינים, הכל היה עם המטה. יתרו, כל הזמן הבין, שמה זה חשוב, מה זה חוכמה? משה רבנו עושה אותות ומופתים מהמטה. אז משה רבנו חליל לחס ושלום, הוא מחשב גדול, יש לו מטה. ואני ראיתי את המטה הזה שהיה אצלי בגינה, וזה מטה עם שמות קודש, וכנראה הוא יודע לכוון, והוא עובד נכון. אבל, מה כתוב שם? וישמע יתרו כהן מדיין כמו שמשה, את כל מה שעשה אלוקים למשה ולישראל, כי יוציא השם את ישראל ממצרים. מה שם, מה שם, מה קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? מה בקריאת ים סוף? מה אומר כשחוד למשה רבנו? ואתה הרם את מתך ונטה את ידיך על הים. מה זה הרם את מתך ונטה את ידיך על הים? כולם חושבים לקחת מתה, תעשה בים ככה. הרם את מתך, תרים אותו, זרוק אותו לצד, אל תשתמש במתה. ונטה את ידיך על הים, רק עם היד. אופה, אומר יתרו, בואי נה, הוא עשה ניסי עם היד. אז זה כבר קשור למתה. זה גרם לו לחזור בתשובה. כאן ראה יתרו שהמתה לא עושה מופתים. בסדר? יופי. עכשיו רבותיי, כשמשה רבנו בא להכות בסלע,
משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא אמר למשה, ודיברתם אל הסלע ונתן ממיו, כשהוא היכה בסלע, מה קרה? רבותיי, הכוונה של הקדוש ברוך הוא מרשי, שמו חידוש של רשי. אומר רשי, הכוונה של הקדוש ברוך הוא הייתה להגיד למשה רבנו, תראה, עם ישראל, הם קשי עורף. כל רגע הם חוטאים במשהו אחר. אולי הם מבינים שההנהגה של הקדוש ברוך הוא זה הכל על ידי מקל. פום, פום, מכר, מכות, מכות. תדבר עם הסלע שהם יראו שאפילו אבן מבינה שמדברים איתה. Okay. מבינים מה אני אומר? דבר על האבן. וואלה, האבן שומע. איך אנחנו לא נשמע? איך אמר רבי עקיבא? אם, מה עם הסוחור באבן? בלב שלו הסוחור? אבן שומע, אתם לא שומעים. ומה משה רבנו עשה עיקה בסלע? זאת אומרת שמשה רבנו כביכול גרם לעם ישראל להמשיך עם המחשבה הזאת שצריך לקבל מכות כדי לחזור בתשובה. פה זה כבר דבר נורא בהיום. מקל, רבותיי, זה משהו שהוא צריך להיות האופציה האחרונה בעולם. אדם הוא לא חמור. אדם צריך להבין מכאן. אוזניים קרית לי, זבח עולה וחטאה לא חפצתה. אנחנו צריכים לעבוד דרך הראש. אנחנו בני אדם, אנחנו לא חמורים, חמור מרמיצים. אבל אדם מדברים. הדיבור הוא כוח שאין לו רע ואח. זה משהו שכביכול אני יכול לשתף אותך ברגשותיי. אני אספר לכם את רגשותיי רגע. אני יכול עכשיו לתת לכם לחוש את מה שאני חשתי אתמול בלילה. אתמול בלילה, שיהיו בריא, השם ישמור אתכם, עד שאני יושן בלילה, זה לא פשוט. הילד הזה רוצה שיחה. הילד ההוא בוכה, אני צריך לדבר אותו, לשבת איתו, שיחה. אני צריך לשחק איתו כדי להרגיע אותו. אחרי זה זה עובר על גדולים. עד שאני יושן, זה שתיים בלילה. מדבר איתם, מדבר עם זה, מדבר עם זה. עד שישנתי, יש שתיים בלילה. אוקיי, נהיה שתיים בלילה, ישנתי. שלוש וחצי, אני מרגיש שמישהו עושה לי בו. ונענע אותי. הכל זז. מהראש עד לרגליים. הייתי בטוח שיש לי מישהו מתחת למיטה. מסתכל על מה, אתה נראות מנה, מישהו דוחף אותי, מה הולך כאן? אחרי זה אמרתי, טוב, כנראה אני לא מרגיש טוב, הראש לי זז, משהו, וזה כשמעשה לי סחרחורת, לא נעים. פתאום אני חושב, רגע, אולי זה רעידת אדמה? אולי זה רעידת אדמה? הסתכלתי עליו, אבל תמונות באחד נראות עם זזות, אני לא זזות. אבל בבוקר שמעתי שהייתה רעידת אדמה. המביט לארץ ותרעד, יגע ויערים ויישנו. תראו, הקדוש ברוך הוא לא מרביץ. הרי כל מה שנעשה בעולם זה נעשה בשבילנו. כך כתוב בחז"ל. שהשם מכה בחוץ לארץ גויים, אמרתי, תראי אותי, תקחי מוסר, הוא מדבר אלינו, הוא נותן מכות להם כדי שאנחנו נלמד. זאת אומרת, כל מכה שקורית בעולם זה בגלל ישראל. להרביץ להם כדי שאנחנו נלמד, וכשהוא אומר, תשמע, תרגע, אני עושה להם את זה, כשאתה תלמד לקח ותבין שאתה צריך להתחזק. לחזור בתשובה. לא סתם קוראים דברים בעולם. הכל בשביל ישראל. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, בואי נה, הלו, השם ידבר אלינו. השם ידבר אלינו. ואנחנו צריכים לדעת להקשיב לדיבור הזה. הוא מדבר איתנו באיתותים, באותות, במופתים. תסתכל, הלו, יש דין ויש דיין, תעשו תשובה, תקבלו עליכם. שבוע שעבר מה שהיה בשבת, השם יצילנו, איזה דברים. איי, השם יעזור. צריכים להתפלל להרבה, אבל תדעו לכם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא נמנע, נמנע, נמנע. אתם לא מבינים כמה השם יתברך עוצר, עוצר, עוצר מלהקות, כמה השם יתברך עוצר גזירות ועוצר... וואו, אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת כמה אני צריך להתחזק. אבל עוד פעם, אני חוזר לאותה נקודה. בואו, אני לא משתמש בשפה הזאת יותר מדי של להקות ולהקות. אני רוצה שאנחנו נקשיב. אנחנו לא רוצה בהשחטת עולם, לא חפץ במות המת, לא חפץ בפציעת הפצוע ובחולי החולה. לא, לא. אין בעל הנפשות פוגע בנפשות תחילה. נותן לאדם להבין. אבא צריך לדעת, אמא, אבא, נקשיב לרגשותיו של הילד. מה קרה? מה עובר עליו? מה יש לו? איך אמר הרב שטיינמן עליו השלום? אין ילד רע, יש ילד שרע לו. שמעתם מילים? אין ילד רע, יש ילד שרע לו, וכשרע לו אז הוא מתנהג בהתאם. אבל אין ילד רע, אין מציאות. דבר איתו, פתאום אתה מגלה. בוא נראה איזה ילד,
אתה אומר, בואי נה, זה משהו לא יאמן, איזה טוב לב בפנים, חובה בפנים, בתוך האגוז הזה. אבל מי שמחפש רע תמיד ימצא אותו. אז הוא מחפש להקות על הרע. אז זה יהיה עוד יותר רע, יגיד, גם זה לא מבין אותי בכלל, אז בכלל אני אתכפר על כל העולם. וזה מה שקורה. צריכים לדעת, רבותיי, להיות, להבין שהבן שלי משלים אותי ואני משלים את הבן שלי. כן? הבן משלים את האב, האב משלים את הבן. יפה כוח הבן מכוח האב, אם יש בבן כוח, זה יפה כוח הבן, מאיפה זה? זה מכוח האב. כן, אז זה דבר גדול ועצום, שאדם באמת יבין שמבנו הוא גם נבנה בעצמו. הוא נבנה בעצמו, שהוא לומד להתנהג, אדם עד שלא נשוא, חושב שיש לו מידות טובות. רק אחרי שהוא מתחתן, הוא מגלה מי הוא. הוא בעצמו אומר, אני לא מאמין שזה אני. עד שהוא לא נשוא, הוא חושב שהוא בעל מידות טובות, הוא מצליח להתגבר. אבל יש אחת שקוראים לה אישה, והיא יודעת, הוציא לך את הקוף מהקופסה, היא אלופה. יודעת בדיוק איפה ללחוץ, ופתאום אתה רואה, מה זה? זה דוברמן. לא הכרת אותו עד היום, יתגלה לך מי אתה. אז גם שאדם נראה טוב מבחוץ לפני הנישואין, זה עדיין לא מגלה כלום. בוא נראה אותך אחרי הנישואין, שם זה האימון האמיתי. צריך לדעת לנשוך שפתיים, ולפעמים האדם מתפרץ, אבל צריך לדעת גם לתקן. אין מה לעשות, אנחנו בני אדם, אבל יש מה לעשות. זה לא אין מה לעשות, יש מה לעשות, צריך ללמוד הרבה מוסר, ואחרי שקרה מה שקרה, צריך לדעת להתעשת ולחזור בתשובה. יש ניסיונות, יש קשיים, אבל זה הבניין. עשה לו עזר, כנגדו. מה זה? זכה, עוזרתו. לא זכה, מנגדתו. מה זה מנגדתו? חסכת אותו. אבל עשה לו עזר, איך העזר? על ידי הכנגדו. איך העזרה? על ידי זה שהיא נגדך, זה יוצא לך את העזרה. היא למעשה עוזרת לך להכיר את המידות שלך ולהילחם בהם, כי לפני זה אתה לא יודע מי אתה. אבל האישה שמוציאה לך את הקוף, אז היא גורמת לך להכיר מי אתה, ואז אתה מבין, בואי נה, אני ממש לא נורמלי, אני עצבני, אני משוגע, אני... תרגע, תרגע, בן אדם. שאנשים שומרים את הבית, שמשתוללים, צורחים, כללים, שומרים. נורא והיום. נורא והיום, זה מידות של רשעים, זה מידות של אנשים לא שפויים. אחד מאיתנו צריך לדעת שהעבודה של האדם, אתם יודעים, היה אריסטו. הרמב״ם היה מאוד מחזיק מאריסטו, אבל היה מתנגד מאוד לדעות שלו, כי הם היו נגד התורה. אבל בתור בן אדם, בתור ידיעות של מדע, הוא מאוד החזיק מאריסטו. אז הרמב״ם, מספרים על אריסטו, שהוא היה שולט מאוד מאוד במידות שלו ברמות שאי אפשר להבין את זה. אז יום אחד אשתו עמדה וקיללה אותו ליד אנשים, לאדם מורם מעם, זה אריסטו, זה החכם הכי גדול של הגויים, אריסטו, הפלטון, זה אנשים, הוא קללת אותו וצועקת, והוא לא זז, כאילו לא קרה כלום. עכשיו, ברוב שהיא התעצבנה וכעסה, אז היא לא יודעת מה לעשות, היא הלכה לבד לי מים קרים בחורף, ושפחה לו על הראש, אמרו, זהו, פה הוא קם פוצץ אותה. הוא קם, הוא עושה לעל נטילת לולב, והוא לא עשה כלום. הוא תגיד, איך זה יכול להיות? צעקות, כללות, זה המדע, אבל מה אם אחרי זה? אמר, חבר'ה, אני יודע תמיד שאחרי הרעמים בא הגשם. אז לא היה לי בכלל פלא, לא התפלאתי. אחרי הרעמים בא הגשם. זו שליטה מטורפת, אבל צריכים לדעת, באדם תמונים כוחות על, כוחות על. רק צריך לגנות אותם, זה תמון בתוכך. רק מה? לא גילינו אותה. באדם תמון הרבה חוכמה והרבה תבונה והרבה טוב והרבה שליטה, אבל להוציא את זה מהכוח אל הפועל, זה העבודה שהתורה מלמדת אותנו. וזה באמת ככה דברים שראית אותם במרוצת הדורות אצל גדולי ישראל, אם דיברנו על הרמב״ם, איך הם ידעו להיות חכמים כאלה ו... להמציא רעיונות, איך לעקוף את המציאות. יודעים, הרמב״ם, עליו השלום, הוא רצה ללמוד את חוכמת הרפואה. והחכם גדול, הוא רצה ללמוד עוד, תמיד. מי שחכם רוצה להיות יותר חכם, ולהצטיין ולהשתלם יותר. אז היה איזה רופא גוי אחד, אין דברים כאלה, אלוף בעולם. מזהה מחלות בצורה ויודע תרופות, אין דברים כאלה. הרמב״ם הלך אליו, אמר שרוצה ללמוד ממנו, ולא היה שונא ישראל הרשע הזה, זרק אותו מעל פניו.
מה הרמב״ם, מה אני אעשה? איך אני יכול לזכור יחד עם הרמב״ם? אמר הרמב״ם, אני אעבוד עליו. מה עשה הרמב״ם? תלבש במגנזים קרועים ובלויים, שענתו את העמו לפני אבי מלך, שהנה את זה קנו, שהנה את זה, זה בא אצלו קורו קרוע ולוע, ועשה את עצמו אילם. עשה לו, הו, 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 מה אתה רוצה? מה? הוא אומר, סימן לו שהוא רוצה לעזור לו, להיות העוזר שלו. באתי העוזר שלי. הרמב״ם היה עוזר שלו, ובינתיים הוא מסתכל על כל התרופות שהוא מכין, וכל הזה, הוא עוקב אחר, הרמב״ם חכם, הוא אוהב שהוא מתאר. כל הזמן, שנים, הוא הולך איתו, וזה העוזר שלו, כבר כולם מכירים שזה העוזר שלו. והרמב״ם רואה, והרמב״ם מנתח, והרמב״ם מסתכל את כל העניינים, מנתח את העניינים ורואה הכל, עד שאחרי שנים שהרמב״ם איתו, הם הגיעו פעם ביחד לאיזה בית של מישהו שהיה חולה אנוש. שום רופא לא הצליח לזהות מה המחלה. למי קוראים? לרופא. הוא מגיע ביחד עם הרמב״ם, הוא מסתכל על החולה, מסתכל על החולה, אומר להם, תשמעו, הוא חולה נורא והיום. טוב, מה יש לו? הוא אומר להם, יש לו בתוך המעיים תולעת שאוכלת אותו את הבשר שלו. איפה אתה הגעת לזה? טוב, מה צריך לעשות? אמר להם ניתוח, להוציא את התולעת. כולם עומדים, דום, איזה רופא. הביא סכין, פתח אותו, תולעת כזאת, תוך המעיים שלו. הביא צוות, מנסה למשוך את התולעת. התולעת לא רוצה לצאת, מבסוט איתי, יש לה שם את המקום של האוכל שלה. משהו מנסה למשוך אותה, תולעת חזקה, קשה. רצה להביא סכין, אבל אם הוא סכין שלו יפגע, מעט בחולה יכול להרוג אותו. לא ידע מה לעשות, כולם עובדי עצות. הרמב״ם היה לו עצה, אבל מה הוא יגיד, מה הוא יעשה? מה הוא פתאום ידבר? הוא פתאום יגלה שהוא יודע לדבר? הרמב״ם מתקרב לחולה ואומר, לכו תביאו לי איזה עלה. הוא אומר, איך אתה מדבר פתאום? אתה אילם! אז הוא לא עונה לו. תביאו עלה! הביאו איזה עלה? מה בשביל מה עלה? מה תעשה איתו? אומר לו, תכף תראה. על זה הוא ענה לו. הביא איזה חסה, שם אותו שם ליד התולעת. התולעת הריחה חסה, עזבה את החולה והלכה לחסה. הרמב״ם מוציא אותה. אמר, מאיפה אתה חכם כזה גזול? תגיד לי, מי אתה? מאיפה אתה אילם פתאום מדבר? מה זה, הנסיח אילמים והמפקח נעלמים? מה אני, איך אתה יודע לדבר? מי אתה? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, אדוני הרופא ימחל לי. אבל אני אותו חכם יהודי שבא לך בהתחלה. ראיתי שאתה לא מקבל אותי, אז עשיתי הרמה בשביל ללמוד ממך. והיום אני יודע את הרפואה, ברוך השם, למדתי ממך מלא. אמר לו הרופא, תדע לך, אני מצדיע לך. שאתה כל כך התאמצת לעשות כזה דבר, ומאז היה רמב״ם צמוד אליו כבר גם ככה. אבל תראו חוכמה, איך לדעת, איך לדעת לעקוף דברים, הוא שונא, הוא לא, נכנס, בסוף נכנס בתוך ליבו של זה. זה היה חוכמת חיי דבר עליה. וזה דרך, צריך לדעת ללכת בין הטיפות, לדעת לעקוף גם שנאה, לדעת, צריך לדעת להיות חכם. אתם יודעים, גם, היה פעם, זה הבן שלי, שברק לזמן אומר, אבא תספר את זה בשיעור, אז אני אספר שהוא ישמח. הבן שלי ישראל, השם ישמור אותו, הוא סיפר לי סיפור, הוא אמר שהוא היה פעם איזה... כדומה לי שזה גם היה עם הרמב״ם, אני לא זוכר אם זה גם היה עם הרמב״ם. הרמב״ם היה לו פילי פלאות מה שהיה איתו, כמה רדפו את האיש הזה, אי אפשר לתפוס. ברוב שהחוכמה שלו הייתה גדולה, היו רודפים אותו הרבה. השרים של המלך, ברוב שבגלל שהוא היה יהודי וכולם גויים. המלך היה מאוד מעריך אותו. אז הרמב״ם, כדומה לי שזה היה לרמב״ם הסיפור. היה הרבה, היו יועצים למלך שכל הזמן מדברים סערה עליו, והיה מעיף אותם מעליו. עד שכל הזמן באים, משגעים אותו, משגעים אותו, משגעים אותו, משגעים אותו. טוב, מה אתם רוצים בסופו של דבר? אמר אחד לחברו, תשמע, יש לי רעיון. אנחנו נלך למלך ונגיד לו, מה אכפת לך? אתה רואה שכולם מדברים על הרמב״ם, בוא נעשה גורל. הרי אפילו יהודים מאמינים בגורל. נכתב שתי פתקים, אחד מוות, אחד חיים. ונגיד למלך, מה שהרמב״ם יבחר, אפתח, זה מה שיהיה לו. אם יהיה מוות, תהרוג אותו, אם חיים, חיים, ואתה סימן שאתה צודק. אמר המלך, יאללה. הוא שואל את החבר שלך, שואל אותו, תגיד לי, אהבל, אם יצא חיים, הרי המלך ירים אותו עוד יותר גבוה, הרי מה יראה שהשם רוצה בעיקרו, ואפילו בגורל הוא יצא, אז בכלל הוא יעיף אותנו. ואז לא יהיה לנו פתחון פה, מה נעשה? אמר, טמבל, כמה זה חשבתי. אנחנו נכתוב שתי הפתקים מוות, מי יפתח את השני? משהו ייקח הוא יעבוד. אתה גאון, אתה השני, דברים כאלה. קראו לרמב״ם. המלך אומר, טוב, יאללה, תעשו, מה אכפת לי, אני? בוא נראה, יאללה, סירות את צילונות החמורים האלה מעליי. אני יודע שהשם איתו בטוח הוא עם זה.
אמרו לו, תיקח שני פתקים, אחד זה, פתק אחד זה, פתק אחד זה. אמר לו, אדוני המלך, למה תעשה כל עבדיך? אמר לו, תשמע, אני, יש לי על הילחץ גדול, יאללה. תתפלל לשם. מה עשה הרמב״ם? לקח פתק אחד, בלע אותו. מה עשית? אמרו, אכפת לכם. הרי אחד היה כתוב בו אחד חיים, תפתחו עכשיו, אם כתוב מוות, סימן שזה אצלי חיים. אם כתוב חיים, סימן שזה אצלי מוות. מה כתוב בשניהם? הוא יודע מראש שהם שוגעים האלה. מה עשו? פתחו? מוות. חיים לרמב״ם. חיים לרמב״ם. הוא אומר, לא, אדוני המלך, זה לא פייר, זה אסור מה שהוא עשה. מה אסור מה שהוא עשה? מה דבר בטמע? אמרת שתיים, נכון? לא, אולי טעינו, כתבנו בשניהם מוות? הוא אומר, לא. אולי זה, אולי... מה היה שם? הוא אומר לו, המלך, אתם רשעים. הלכת עליי את שניהם. הרמב״ם, בכוונה, לא בלה את זה, שם את זה פה, הוציא החוצה. הוא אומר, דמך מכילה, שזה רטוב, הסתכל המלך. שתיהם כתבו מוות, רצו להרוג אותי בכל מחיר. תעלה את שניהם. אז תראו כמה חוכמה הייתה לו. ידע לעצור, אפילו מצבי לחץ כאלה, הופ! מוות שלו. תסתכלו מה שזה הולך. החוכמה תחיית בעליה. למה האדם הזה הוא נתון במצב שהוא לא בלחץ? הוא כל הזמן נמצא במשענת אלוקית אינסופית, וגם בחוכמה, הוא פועל בחוכמה. זה כל אחד צריך לדעת, רבותיי, שבאמת, השלמות שלנו, שלמות של האדם, באה על ידי החברה. בחברה עצמה, האחד משלים את חברה, או חברותא או מיתותא. אם אין לאדם חבר, האדם הזה לא שווה כלום. אדם לא, בלי אישה, פלג גופה, חצי גוף, שווה חצי. מה הוא שווה? לא שווה שום דבר. השלמות של האדם באה דווקא על ידי הצד השני, שהוא לפחות אפילו מנגדה אותו. חבר הרבה פעמים, הוא בא גם נגדך. הוא בא ומחשמה, זה לא בסדר מה שעשית. זה נקרא חבר טוב, אבל זה לא שכל אחד יאמר לך, אתה בסדר, אתה בסדר, אתה בסדר. זה אחד שקובר אותך, שלמה המלך אומר, אוהב את המוכיחים, שניים את המשבחים. מישהו משבח אותך, קובר אותך. אתה רואה לעצמכם, אני נכנס לחדר עכשיו. אני רואה את החבר שלי, החליט להיות צבעי. היום כל אחד שרוצה למקצוע ככה זה, צבעי, כולם נהיו צבעים. כשאני הייתי ילד, בקושי היה צבעים. כל צבע היה מומחה. היום כולם צבעים, כולנו צבעים, כולנו נבונים, כולנו יודעים לעשות הכל. אבל פעם זה לא היה ככה. אז הוא נהיה צבע, החליט להיות צבע. יאללה, הגיע לדירה, ואני מסתכל עליו, מי שזוכר, היום עושים עם רולר. פעם הצבעים משתמשים במברשת, צריך לדעת לעבוד. לעלות, לרדת, לראות שאין נזילות במברשת, לדעת לעבוד, לעבוד על פינות, לא ללכלך את הרצפה, לא ללכלך את התקרה. זה עבודה, לא כמו היום, הכל יש לך רולר מיוחד לפינות. אין רולר, אין מולר, אתה צריך להיות מדויק עם המברשת בול, לעשות קו, אתה לא רואה פס בתקרה. אלופים היו, היית רואה צבע, היית ממש בן אדם מומחה. אתה בא ואתה רואה את זה צובע, וזו פעם ראשונה שהוא צובע בחיים שלו, הוא לקח דירה, ואתה יודע מה, הוא הולך לקבל איזה קיתונות של בוז מבעל הדירה. איזה לכלוך הוא עושה ברצפה, איזה לכלוך הוא עושה בתקרה, איך הצבע שלו, יש סימנים של מברשת, הוא לא יודע לעבוד. אתה מסתכל, אתה אומר לו, תשמע, כל הכבוד. מה כל הכבוד? אתה קובר אותו. אם אתה ניגש אליו, אתה אומר לו, נשמה, צריך גם לדעת להגיד, יש לך את זה. קודם כל תגיד לו, יש לך את זה. מה זה את זה? אוזניים. מה זה משנה מה יש לו? יש לך את זה. אני אומר לך, יש לך, בוא נה, יש לך יד. אני רואה עליך, יש לך יד. בטח שיש לו יד, למה יש לו? יש לו רגל? יש לו גם יד. בוא נה, יש לך, אני אומר לך, אתה נולדת לזה. אבל תשמע נשמה, בוא נראה לך משהו, תראה, תפוס את המברשת ככה, עלה, רד, באותו קו, סיימת, תעבור הלאה, אל תתחיל פה, תקפוץ לשם, אני אראה לך איך עושים את הקו בתגרה. הוא לימד אותו, הוא נתן לו כוח להמשיך, ולא בפעם הראשונה נתן לו בעיטה, והוא יעוף. עכשיו אם הטיפש הזה יגיד, אני יודע, אני יודע, אני יודע, אתה רב, אני יודע. זה יישאר אהבל כל החיים שלו. שומע על העצה, חכם. אדם שלא יודע לשמוע עצה, למה? הוא לא מרגיש שהוא צריך חברה. חברה, רבותיי, לא נועדה רק ללטף אותך, חברה נועדה גם לתת לך ביקורת, ולהגיד לך, אדוני, זה מעשה שלא יעשה. פה טעית. זה לא היה בסדר מה שעשית. ואתה צריך לדעת לקבל גם. לדעת לקבל תוכחה. הגמרא אומרת שם בסוף מסכת תמיד. אומרת הגמרא, שאין טוב לעולם כמו התוכחות. ודע שכל זמן שתוכחות בעולם, נחת רוח באה לעולם, טובה באה לעולם. עכשיו אנחנו חושבים בשיעור. שומעים כל מיני תוכחות. מה, הרב אמר ככה, אמר ככה.
מה, הוא בא לחפש חס ושלום את מומך? חלילה. הוא בא להגיד לך מה בסדר ומה לא בסדר, ואתה תבחר את הדרך הישרה. אנוכי השם אלוקיך מלמדך להועיל. הנה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, ודאי שאתה תדע לבחור בחיים. מציעים לפניך, אדם בא עכשיו לחנות של צבע, של טמבור, נותן לך פרוספקט עם כל מיני צבעים. שרי תבחר ותקרב שכל חצריך. איזה צבע אתה רוצה? תיקח. אתה רוצה כזה? תשמע, יש פה גם צבע שחור. יש מעבול לצבע את הבית שלו בצבע שחור, יש משוגעים. תגיד, מה, הבית שלך זה בית קברות? כל הקירות שלו שחורים. לא, זה במודה עכשיו. שום, איזה המילה הזאת, מודה? לא, ראיתי בתל אביב בתים של עשירים שחורים. שחורה אני ולא נבע בכלל. נורא והיום, גיהנם זה נראה. אבל בסדר, רוצה, תעשו שחור, אכפת לי, תעשו את הבית שלך בצבע סגול גם. לא מעניין. אתה יכול לעשות מה בא לך. אבל יש פרוספקט. אתה בא לקנות בדים, נותן לך פרוספקט של בדים. צבע הזה, צבע הזה, בד כזה, בד כזה, בד כתיפה, בד לא כתיפה, בד רחיץ, בד לחיץ, בד מחיץ. לא יודע מה, מה שאתה רוצה, תיקח. אבל אתה בסופו של דבר המחליט. התורה נותנת לך הצע. קח. מה אתה רוצה לקחת זה בבחירה שלך? בחירה יש. רק תדע לך, שיש בסופה של בחירה, או חיים או מוות. אם אנחנו נדע רבותיי שבחיים לבחירה זה או חיים או מוות, האמינו לי שהבדיקה תהיה מצוינת, כי על החיים שלו האדם חס. וואו וואו, איזה בדיקה קפדנית זאת תהיה. אם אדם יבין שזה בחירה או לחיים או למוות, האמינו לי רבותיי שזה יהיה. את הדוגמה שאני נותן לכם פה, נותן למסילת ישרים לגבי אכילת דבר שהוא אינו כשר. אומר המסילת ישרים, יש אנשים שיקלו באכילת דבר שאינו כשר. מה יש בזה? מה יש בזה? או אולי אחד להם 70, אולי 70, מי אמר, אולי אחד ל-60. אולי ספק, אולי כן, אולי לא. אומר המסילת ישרים, תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. יש פה 1,000 סירים. 1,000 סירים ממאכלים להתעלף. כל מאכל להתעלף. אבל אומרים לך, תשמע, באחד מאלף הסירים, לא בכולם, אחד מאלף. מה זה באחד מאלף? אחד באלף בטיל, אלא אם כן זה דבר שיש לו מתירים. בטיל, בטיל, בטיל. 1,000 סירים. אומר המסילת ישרים. באחד מהאלף האלה יש ארץ של נחש, אני לא יודע מי זה. מה הסיכוי שאתה תיגע בדיוק בסיר עם הארץ? מישהו אוכל מהסירים, שואל למסילת ישרים? למה לא? שאלה, למה לא? מה הסיכוי, אשלי, תראה איזה... אשלי, תראה איזה סטייקים. אנטריקוט, אנגוס. אנגוס, אנגוס בו, אר, תן לו ביס. תראה פה, תראה איזה תלה, זה לא יודע מה. איזה שמות יש להם, רק מהשם יוצא לך ריר מהאוזניים. אגיד לי, ידידי, אפילו אם ריר יצא לך מהפה. אתם יודעים מה התשובה תהיה? זה אפילו לא יהיה ניסיון. רעל? אגיד לי, מה אתה מטומטם, אני אוכל פלאפל, ירגיע אותי, תלך את הביתה, מה אני צריך צרות? למה, רבותיי, כשזה מגיע לקטע של נשמה, שזה קטם בנשמה, שזה להוריד אותו הרבה יותר קשה מהחולי של הגוף? למה שם האדם מתפתה בשנייה? אתם יודעים למה? פשוט. כי אנחנו לא מבינים עד כמה הנזק הוא גדול ועצום. לא מבינים. מה יש בזה? מה יכול להיות? אל תגזים, את יותר מדי חרדי, מה אתה משגע את המוח? זה לא נכון. זו טעות, זו הסתכלות מוטעית לחלוטין. אתה צריך לדעת שפגיעה בנשמה היא הרבה יותר אנושה משל גוף. אנחנו לא מבינים, רבותיי, חפץ חיים אומר, אנשים חושבים שבזמן התורה היה מחלת צרעת על דיבור לשון הרע. מה זה לשון הרע? אתה מדבר על חסרונו של חברך, מה דיברנו עד עכשיו? אח שלי, אתה חסר גם כן, כולנו חסרים. במקום לדבר עליו לשון הרע, לך תעזור לו, שיהיה שלם. הוא נפל. אבא, לך תן לו יד. מה אתה צוחק? איך הוא נפל? בן אדם נפל על הפנים, יורד לו דם מהפרצוף ויושב צוחק. זה בן אדם מטורף. תן לו יד, תרים אותו, מהר תפל בו, אם אתה לא יכול, תצא לאמבולנס. אדם שצוחק זה אדם מטורף. אתה לא נורמלי. החבר שלך פגוע ואתה צוחק? אם חבר שלך חסר באיזו מידה או משהו, זה הזמן עכשיו לבוא ולראות את חסרונו? ובואו נשאל מאיפה זה נובע לראות חסרון של מישהו אחר. אתם יודעים מאיפה? כי האדם בטוח שהוא ייבנה מחסרונו של חברו. אם הוא חסר, אז אני נהיה גדול. האם פעם ראיתם מישהו שנבנה מחורבנו של חברו? האם באמת יש דבר כזה, רבותיי, שבגלל שחבר שלי קטן אני נהייתי גבוה? כשאני הייתי ילד היה גוליבר. שמעתם פעם על גוליבר? גוליבר זה כיוון אחד אחד ענק. אז היה גוליבר בארץ הגמדים, אז הוא היה מאוד גבוה. אבל כשהיה גוליבר בארץ הענקים, פתאום הוא דורג גמד. אז על מי, ליד מי אתה ענק? על יד גמדים. זה שגמד הולך עליך, זה לא עשה אותך גבוה. זה אומר שהוא גמד, אבל אתה נורמלי, אתה בסדר. אבל פתאום אתה הולך ליד מישהו גבוה?
אתה פתאום מרגיש כזה קטן, ונהי בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם. אז מה החוכמה? לבוא ולנסות להיבנות מהחסר של מישהו אחר? תדע לך, בחיים שלך אתה לא תהיה יותר גבוה או יותר נכבד בגלל שהחבר שלך יש לו חיסרון. ממש לא. אתה תיבנה רק מעצמך. ורק מזה הפוך, שאתה תסייע לחבר שלך לבנות את עצמו, אתה תתעלה. חז"ל אומרים על הפסוק, השיר והרעש נפגשו, עושה שניהם השם. רבותיי, בואו תשמעו קטע שקורה בעולמנו. לא רק בעולמנו, בתוך הישיבה. מה? עם מי כל אחד רוצה ללמוד? עם הבחור הכי טוב, עם הלמדן הכי טוב. נכון? זה טבע האדם. אם מביאים לו מישהו נמוך, לרב הזה גם כן, תראה את מי הביא לי. זה? מה אני אעשה איתו? הוא לא בכלום. איך אני אלמד איתו? זה בדיקט. זה בלוק. זה לא מבין כלום. מה הוא יעזור לי? אומרים חזר על הפסוק, השיר ורש נפגשו, עושה שניהם השם. השיר בתורה ורש בתורה. הרש זה אני. נפגשו. מה זה נפגשו? הוא אומר לו, בוא אני אלמד איתך. והוא משקיע בו, עושה שניהם השם. אתם זוכרים מה כתוב בחז"ל? דיברנו על זה הרבה פעמים. יותר ממה שעושה העשיר עם העני, עושה העני עם העשיר. גם בתורה. יותר מה שאתה עוזר לו, הוא עוזר לך. כי כשהקדוש ברוך הוא שאתה משקיע בשני, אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? רגע, רגע. הוא עושה עכשיו תורת חסד. לא סתם תורה, זה תורת חסד. הוא משקיע לא בעצמו, באחר. על זה אמר מרן הרב עובדיה עליו השלום את הפסוק. איך כתוב שמה? ומלאך השם צבאות, איך זה מתחיל? איך זה מתחיל הפסוק? נו? איך מתחיל הפסוק? כי שפתי כהן, חזק אמרו, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו ומלאך השם צבאות. מה זה? אומרים חז"ל, שפתי כהן ישמרו דעת, זה שפתי כהן, כהן זה תלמיד חכם, זה כהן. הוא משרת בקודש. ותורה יבקשו מפיהו, ומלאך השם צבאות. אם דומה הרב למלאך השם צבאות, יבקשו תורה מפיהו. ואם לא דומה למלאך השם צבאות, אל יבקשו תורה מפיהו. הרב צריך להיות דומה למלאך. שואל הרב, מה זה דומה למלאך? מה, אתה רוצה רב עם כנפיים? מה אתה רוצה, רב מה? רב שיבוא ויעשה, a miracle! אין לך קסמים? מה אתה רוצה? מה אתה מצפה שהרב יעשה? יבוא, יוציא, יוצא לו אש מהפה? מה זה מלאך? מה ההגדרה של מלאך? מה הוא עושה? יוציא מטה קסמים ויהפוך מישהו בא לצפרדע באמצע השיעור? זה לא רב מלאך, זה עכשיו. אומר הרב, ומלאך השם צבאות אצל המלאכים, מה נאמר? ושמתי לך מהלכים בין העומדים האלה. מלאך נקרא? עומד. למה הוא נקרא עומד? כי מלאך באותו דרגה שהוא נברא ושאר לעולם, הוא לא יכול להתעלות יותר. האדם נקרא מהלך. למה? הוא יכול לעלות, הוא יכול בר מינן חס ושלום הפוך לרדת. אם הרב דומה למלאך השם יעקב, אם הרב דומה למלאך השם, שמה? איך הרב הגדיר את זה? אומר, יש רב, יש לו מבחן בחופה וקידושין. אז אומר התלמידים שלו, טוב, עכשיו נלמד חופה וקידושין. הוא מלמד אותם בשביל שהוא ילמד. הוא לא רוצה לעלות אותם, הוא רוצה לעלות בעצמו. זה לא דומה למלאך השם. אבל אם הרב יש לו מבחן בחופה וקידושין, בכל זאת הוא רואה שהתלמידים שלו זקוקים לדעת הלכות ברכות השחר, הלכות ברכות הנני, נהיה אומר, ט"ו בשבט. יש אנשים לא יודעים איך מברכים, מה מברכים, מה לא מברכים, מתי ברכה ראשונה, מתי ברכה אחרונה, מתי זה ברכה לבטלה, מתי זה ברכה שנה צריכה, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו, מסכן. לא ידיעו ויבינו, לא יבינו בחשיכה יתהלכו. איך לא ילמד אותו הרב הלכות ברכות? הוא לא יודע הלכות שבת במאום, לא יודע כלום. הוא יושב לומד שור שנגח את הפרה, הוא לומד איתו. איך אמר הרב עובדיה? הוא נגח מספיק בחיים שלו, נגח פרות, נגח שברים. מה אתה מלמד אותו עכשיו? תלמד אותו שידע הלכה, הוא לא יודע איך ליטול ידיים, הוא לא יודע. תלמד אותו. מה עושה הרב? אומר, עזב את הלימוד שלי, הוא צריך עכשיו ללכות, אבל אני יודע את ההלכות האלה, מה זה ייתן לי? לא, אני עושה בשבילו. מה הרב נשאר? עומד. הוא עומד, הוא נשאר כביכול. זה מלאך השם צבאות. אומר הרב, זה מלאך השם, כי הוא מוכן לעמוד במקום שלו בשביל מי? בשביל התלמידים שלו. אבל מה נראה לך שהרב מפסיד? עושה שניהם השם. הרב לא... חז"ל אומרים על... מי זה היה שני החכמים שבאו מבית עלי? מי זה היה? רבה? רבה ורבה? כמדומני. שתי אמוראים שבאו מבית עלי, ובית עלי היו צריכים למות כולם בגיל 60, ככה נגזר עליהם.
כל מרבית ביתך ימותו אנשים. אתם יודעים למה? אלי היו לו שני בנים, חופני ופנחס, עשו חילול השם גדול בתוך המשכן, נורא והיום מה שהם עשו שם, והיו עושים ממש חילול השם, חוטפים את הבשר לפני הקרבת האימורים, דברים שלא יעשו, ואלי לא מיחה בהם. השם אמר לו, כיוון שלא מיחית בבנים שלך, שם כתוב, איך כתוב בלשון הזאת שכולנו מכירים אותה? איי, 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 רבותיי. זה דברים שצריכים להיות חקוקים לנו בתוך הראש. מה שמור לה, חסד השם. זה צריך להיות חקוק לנו בתוך הראש. שם כתוב, כי מכבדה יכבד, ובוזה יקל. מי שמכבד אותי יכובד, ומי שבוזה אותי, הוא בעצמו יהיה קל. הוא כילל שהם ימותו מרבית ביתו אנשים, אלא מבית אלי לא חיים יותר מגיל 60. עכשיו הם באו מבית אלי. אומרת הגמרא, חכם אחד שעסק בתורה, חי 60 שנה. והשני שעשה בתורה וגמילות חסדים, חי 90 שנה. למה? אומרים המפרשים, מכיוון שהוא עסק בתורה רק לעצמו, 60 שנה הלך. אבל השני עשו חשבון בשמיים, רגע, הוא חי 60 שנה. אבל את החיים שהוא נותן של אחרים, הוא לא הספיק לעצמו, קח עוד 30 שנה לעצמך, שיהיה לך זמן גם לעצמך. יש סייעתא דשמיא, שאדם נותן מעצמו לאחר, הוא מבין, אני משלים אותו, לא פחות ממה שאני משלים אותו, הוא משלים אותי. עושה שניהם השם. עשיר ורש נפגש, יותר מה שעשה עשיר עם העני, אני עשה עם העשיר. הוא העשיר אותך בתורה, נהיה לך סייעתא דשמיא בהבנה אחרת. כמו שאמרתי לכם, למרן הרב עובדיה עליו שלום, שהוא אמר, דרו לכם מה שאני הצלחתי בחיים שלי הכי הרבה, זה זה שלימדתי בעלי בתים. אתם יודעים, אדם בסדר גודל, כמו שמרן הרב עובדיה יושבת עם בעלי בתים, הייתם רואים איזה נושאים הוא נורא איתם. מי שהיה שומע מוצא שבת, איזה נושאים פשוטים. מי שהיה שומע את הרב עובדיה, וחושב שזה הרב עובדיה, אומר, בנה, איזה סבא טוב, איזה הלכות חמודות, איזה סיפורים, כך טופי, יופי, הרב היה אומר דברים, אתה עומד וצוחק. אתה לא יודע, בן אדם הזה בא, נותן לך שיעור בהלכה לאברכים, כולם מתקפלים. נושכים את השפתיים, לא מבינים על מה הוא מדבר. אבל אמר הרב, תדע לך, השאלות ששאלו אותי בעלי בתים, זה שאלות שאני לא הייתי מעלה על דעתי, ובזכותם כתבתי עוד תשובה ועוד תשובה ועוד תשובה לשאלות, שהתלמידים לפעמים מתעוררים לשאול שאלות שהרב לא חושב עליהן. איך אמרתי לכם, הגמרא במסכת תענית? התורה נקראת עץ חיים מן המחזיקים בה. עץ. והתורה נמשלה לאש, הלא כל דברי כאש נאום השם, חופתי שפוצץ סלע. אש, איך מדליקים אש? אדם רוצה להדליק גזע, עוד מעט ל"ג בעומר, מביאים גזעים, כשהיינו ילדים מביאים גזעים. תבוא עם גזע, תראה בן אדם עומד ליד גזע, מחזיק את המצית, מדליק את הגזע. מה אתה תגיד? בוא נה, תגיד, אתה נורמלי? יישרף לו האצבעות לפני שידלק הגזע. לא ידלק. מה צריך לעשות? איך מדליקים גזע? מביאים זרדים. שאין זרדים, מדליקים את הזרדים הקטנים ומדליקים את הגדול. אומרת הגמרא, תדע לך, כמו עצים קטנים מדליקים את הגדול, ככה התלמידים הקטנים מדליקים את הרב שלהם הגדול. ממהם הרב זוכה לגדול. זאת אומרת, אל תחשוב, אני מלמד אחרים, אז אני עושה להם טובה. כן, באותה מידה שאתה עושה להם טובה, עושים לך טובה עוד יותר גדולה. אנחנו תמיד צריכים לדעת, רבותיי, אני בלעדיך לא יכול. אני בלעדיך לא יכול. אני צריך לראות שאני צריך אותך. ואתה צריך לראות שאני צריך אותך. לא לבוא בגישה, מה הוא היה עושה בלעדיי? האישה, מה בעלי היה עושה בלעדיי? והאיש, מה היית עושה בלעדיי? הפוך. מה אני הייתי עושה בלעדייך? מה אני הייתי עושה בלעדיך? כל אחד צריך לראות את השלמות שבאחר, לא אצלו. לא לחפש את השלמות כאן, לחפש את השלמות שבאחר, וממנו אני אלמד, ממנו אני אתעלה. וככה רבותיי, גם נהיה את הערכה בין בני הזוג ובין החברים. אני מעריך את המעלה הפלונית שיש בך. וואו, אז אני מעריץ אותך. אז אני מתייחס אליך גם בכבוד. תלמידיו של רבי עקיבא, על מה מתו? שלא נהגו כבוד זה בזה. לא כתוב שזלזלו. לא נהגו כבוד, אף אחד לא ראה מעלה מיוחדת בשני. לא ראה בו מעלה מיוחדת. מה יש בו שאין בי? זה חורבן. כל אחד צריך לדעת תמיד, אין, תדע לך, אין בן אדם בעולם שאין לו מעלה מעליך. יכול, ודאי שגם לך יש מעלות שאין לו. אבל אתה צריך, אמור להסתכל. איך אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ב שוב עליו השלום, תקשיבו טוב. אומר הרב רבי לוי יצחק ברדיצ'ב עליו השלום, הקדוש ברוך הוא ברא לאדם שני עיניים. למה שני עיניים? אומר, בעין אחת לראות את החסרונות שלי ולתקן אותם, בעין השנייה לראות את המעלות של החבר שלי וללמוד מהם. אומר, אבל מה אדם עושה חילופיהם בגולם? בעין אחת הוא רואה את המעלות של עצמו, בעין השנייה הוא רואה את החסרונות של חברו. הפך את היוצרות.
על ידי שהאדם זוכה לפקיחת עיניים בתורה, בער עינינו בתורתך, העיניים שלו בלראות בתורה, הוא זוכה להגיע למדרגה הזאת של לראות. איך אומר התפילה של רבי אלימלך מליזנסק עליו שלום? עד הרבה, תן בליבנו, שנראה מעלת חברנו ולא חסרונו, שנדבר כל אחד את חברו בדרך הישר והרצוי לפניך. ואל יעלה בליבנו שום קנאה ושנאה מאחד על חברו חלילה. תראו זה תפילה. שניתן בליבנו, עד רבה, תהפוך את זה, עד רבה זה להיפך, עד רבה, תן בליבנו שנראה כל אחד מעלת חברו, ולא חסרונו. לא לחפש חסרונות. וזה אני מסיים, כמדומני שזה בספר, כמדומני שהביא את זה בספר, איך קוראים לו? פעח לי השם שלום שנה, הוא כותב, יש בני אדם שדומים לזבוב. אתם יודעים מה זה זבוב? זה הדבר הכי נודניק שקיים עלי אדמות. פעמים בא לך, מוצץ אותו, אבל הוא בורח. איפה הזבוב? מה עושה? בא מדגדג לך באף, בא מדגדג לך פה, אבל הוא אומר, הכי הכי מעצבן מה זה? בן אדם שלו פצע וזה שורף, בא הזבוב, בא לפצע, עושה לך ככה. לך, בשבילך זה שורף. אתה מעיף אותו טוב. אבל לך! הוא כל הזמן יחזור לפצע. אומר הרב של אנשים, שהם כמו הזבוב. תראה, גוף שלם, בן אדם מלא טוב, ומה הוא מחפש? רק את הפצע. הנה, פה הוא דפוק. אלא, אבל 98% טוב. לא, הנה, תראה. מה אתה מחפש רע? מחפש טוב, תמצא טוב. אמרתי לכם, פעם היה איזה חכם אחד, בגמרא מובא, שהיה הולך עם תלמידיו בדרך. היו הולכים בדרך. וראו נבלה של כלב, חוץ מכבוד המקום, מכבודכם, נבלה של כלב מושלחת עליהם הדרך, מסרחת. תלמידים עשו, אופ! וזזו. הרב התקרב לנבלה, התכופף, תלמידים אומרים, בוא נראה מה קרה לרב שלנו. ואמר, וואו, איזה שיניים לבנות יש לנבלה הזאת. אמר, בנו, מה נהיית? וטרינר, מה אתה עושה? אמר להם, רציתי ללמד אתכם. אתם חיפשתם את החיסרון שבנבלה את הסיר האחרון, אני רציתי לראות לכם שגם בנבלה אפשר למצוא שיניים לבנות. מי שיחפש טוב ימצא אפילו בנבלה, אמינו לי. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, בכל אדם יש טוב. תחפש אותו, תמצא אותו. כשתמצא את הטוב הזה ותגדיל אותו, וואו, תצליח. הילד הביא 10% במבחן, וואו, אתה תהפוך אותו ל-100. אבל תדע לך, אם אתה תראה את עצמך שהביא 50, 50 זה אפילו לא מספיק. פנו גוצ'ק, לך! פעם הבאה אח שלי הוא לא יביא גם 30 וגם 10. תראה את ה-50 שהוא הביא, זה חצי, אתה יודע, זה חצי, זה 50%. אני רוצה לראות שתרוויח פעם בעסקה 50% מהעסקה, אני רואה אותך גבר, אתה תרפוץ, תגיד לבנק, תביא לי בנק שנותן 50%, אני רוצה לראות את הבנק הזה. הם נותנים לך 0.0.0.0.0, בסוף השאר זה פירור, 1. אני עוד 50 שנה מ-300,000, תקבל שקל וחצי, ויברך דוד לשלושה ימים. אתה מבין את זה? עזוב, תתייחס את זה בהתאם. כל אחד ידע להעריך, שדיין להעריך, רבותיי, אחד את השני ואת השלמות של בינינו, אז אנחנו יודע מה זה עולם חסד ייבנה, זה בעניין העולם. אני בלעדיך לא חי ואתה בלעדיי לא חי. או חברותה או מיתותה. שלמות העולם זה רק על ידי חסד, על ידי חיבור. על ידי זה נזכה בעזרת השם באמת, רבותיי, להגיע לשלמות שהקדוש ברוך הוא חפץ מאיתנו, שזה השלמות של אהבת חינם. אין דבר כזה אהבת חינם, שנאת חינם. אהבה אמיתית בין האחד לשני. ואז על ידי זה ודאי ייבנה בית המקדש. ונזכה, בעזרת השם, לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן ואמן. טוב, אני חושב שביחד איתי כולם עכשיו נגיד מזמור לתודה לקדוש ברוך הוא על כל הגשמים האלה, אבל בתוך המזמור לתודה נתפלל לשם שיבואו ברחמים, בנחת ולא בזעף. אנחנו לא חס ושלום כופרים בטובה ומתפללים על רוב טובה ואומרים להפסיק, חלילה. אבל שירדו ברחמים שלא מזה נזקים, לא ברכוש ולא בנפש. תודה השם יהיה בנחת במה שנקרא גשמי רצון ורחם ונדבה. בואו ביחד כולם מזמור לתודה. הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה. בואו לפניו ירננה דעו כי אדוני הוא אלוהים. הוא עשנו ולא אנחנו. עמו בצאן מרעיתו. או שעריו בתודה חצרותיו בתהילה. הודו לו על רכוש שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו. עדו ודור אמונתו.